יש מדרש פליאה, המדרש הזה אומר ככה, מאיפה אנחנו יודעים שצריך להדליק נרות שבת? אומר המדרש, שנאמר נפשנו יבשה אין קול, קצה נפשנו בלחם הקלוקל, יפה נפשנו ושאין קול. מה קשור עכשיו מן לנרות שבת? תגידו לי, זה מדרש פליאה? זה מדרש פלאי פלאות. מה הוא אומר? אמר פעם מרן הרב עובדיה, זכותו יגן עלינו, אמר הפירוש של המדרש הוא כזה, אבותי אדם היה אוכל מן. מה זה מן? אתם יודעים מי היה כזה יום את האוכל הזה? היה מוכרים אותו במיליונים חתיכה. למה? מן, מה אומרת, למה, מה זה מן? המן הזה היו אוכלים אותו, לחם אבירים אכל איש, לחם איברים. מה זה לחם איברים? נברא בכל, נברא בכל האיברים של האדם. לא הולכים לשירותים. אין ממנו הפרשות. נטו. אתם יודעים מה זה מן? זה נטו? נטו. זה מן. טוב? מן יש בו כל הטעמים שבעולם. אין בו מחלות, אין בו חיידקים, הכל טוב. זה מן. איי, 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 רבותיי, אבל בכל זאת, עם ישראל תפלו על המן ואמרו שהמן הוא רע. למה הם אמרו שהמן רע? אתם יודעים למה? כי הוא עכשיו רוצה טעם של אבטיח. וואי, זה טעם אבטיח של העונה. עכשיו אני רוצה סברס? סברס. עכשיו אני רוצה סטייק אנטריקוט? אנטריקוט. מה שהוא מבקש, באותו שנייה מקבל. עכשיו הוא רוצה אחרי אנטריקוט גלידה חלבית. מותר, אין בזה איסור בשר בחלב. גלידה חלבית. הכל פתוח. אבל עדיין רבותיי, אמר מרן הרב עובדיה, ראיתם פעם מוכר אבטיחים? אתם לא ראיתם. כשאנחנו היינו ילדים, היה מוכר אבטיח עם גלה וסוס, והיה צועק, בטיח, בטיח. אתם זוכרים? אדום, מתוק על הסכין, אחריות אבטיח. אחריות? מה, יש תעודה? לא, יש אחריות, יעני הוא פותח ולא אדום, הוא פילך אחר. יפה. שואל הרב קושייה, מקשה מרן הרב עובדיה על מוכר האבטיחים, איך אתה אומר אדום מתוק, ואתה אומר אדום מתוק, בשביל מה אמרת אדום מתוק? תגיד מתוק, מה זה משנה אם הוא אדום? מה אכפת לי אם הוא אדום או כלבסה, מה זה משנה? טעים, מתוק, הכל בסדר. אומר הרב, כי אם האבטיח לא אדום, אפילו שהוא יהיה מתוק, אף אחד לא רוצה לאכול אותו, זה לא מושך. אבטיח צריך להיות צבע אדום. אומר הרב, למה אנשים שנאו את המן? מה הם אמרו? והמן גזרה גד לבן. כל החיים רואים לבן. אבטיח, לבן. שוקולד, לבן. גלידה, לבן. סטייק, לבן. למה שנאו את המן? בגלל שהוא היה לבן. לא ראו. אומר הרב, על זה אומר המדרש, צריך להדליק נרות שבת. אתה יודע למה? כי אם לא תדליק נרות שבת, תשב בחושך, והאוכל שלך לא תראה אותו, וממילא אתה לא תהנה מהאוכל. לכן תדליק נרות שבת.